חדשים, חג שמח לכם. אני רוצה לאחל חג שמח לכם, למשפחות שלכם, לחברים שלכם, לכם, שכל מה שתרצו יתגשם, המטרות שלכם, מה שהצבתם מעצמכם, לקח על השנה החדשה, מה שנקרא, ותודה לכם שאתם עוקבים אחריי, שאתם מסתכלים על הסרטונים שלי, ואתם אוהבים את התוכן. ואנחנו נתחיל באיזה 10 דקות, 11 דקות של ג'ימפנס, של לקט, אנשים רצועים בחדר כושר. מקווה שתהנו, תסתכלו ביחד איתי, ונקווה שיש שם דברים חדשים שעדיין לא ראינו. יאללה! זה בטח קרב לה בראש, אבל שעשה טוב הכל. זה דרי ווילס? נראה בחור בנוי. טוב. מה צריך לספוט על זה? מה זה? זה בן אדם נראה לי לא בסדר בראש. מה זה סליפ נשן? אוקיי. מה זה ילד? נער מתבגר בשטויות שהוא עושה. מתבגר. מה זה היה? זה הילד המפורסם שלא הצליח בתרגיל, שרואים את זה בכל יוטיוב, אבל אנחנו נראה את זה עוד פעם, כי אנחנו חוזרים בעבר. טלי, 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 טלי. וואו. למה אנשים כאלה אין להם ספוטר מאחורה? אני מנסה להבין, לפחות אם אתה לא בטוח שתרים את המשקל המטורף הזה, אז תיקח ספוטר. אה לא, זה איש המפגר הזה. כל הטרחה הזאת להביא את כל המשקלות האלה לבוץ, אני לא יודע מה לעשות, בשביל לא לעשות חזרות בכלל, זה מטורף. כאילו, תחשבו שהוא לקח את כל הפלטות של ה-20 האלה בשביל לשים אותם בצדדים מיליון ואחת דקות בשביל לעשות 4 חזרות שזה לא חזרות אפילו. ננסה להבין את ההיגיון. וואו, זה לחיצת חזה בשיפוע מאוד שלילי. זה נראה מצחיק, פלאנט פיטנס. עם הגודל של הבטן שלו, ברור שהוא יכול לדחוק ככה את המשקל הזה. זה בלי בעיה. זה באמת נראה עצוב. לא, זה נראה לי שעושה את זה בכוונה, כי מצלמים אותו כאילו ככה. זה דבר חדש שעושים לפני הענפות, לפני הדדליפט, שיהיה לכם מלא מוטיבציה. יש לך מכה בראש עם איזה... אוקיי, וואו. מה הוא ראה את זה בספר של קאמה סוטרה? חדש? למה אנשים עושים תנועות כאלה? אני מנסה להבין את ההיגיון מאחורי הראש של הבן אדם הזה, או כל האנשים שעושים את זה ככה. אוקיי, מה עושה שיעורי בית? וואו, זה סטודנט בתקופת מבחנים אני רואה. אוקיי, הנה, הוא הצליח לעשות כמה חזרות. לפמפם את הרגש. אוקיי, מה הוא מתאמן בבית? בוא נראה. אהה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 
כבר אל תלמו את זה. גלקסי אחד. נשמע, כמו איזה בבס קובע. אוקיי, בוא נראה עכשיו. זה לא משקל כזה קבוע, כאילו, לא מבין מה... מום! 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 מה זה קשור? להתאמן אצל אמא שלו בבית. אקספלוד. נסקון את הברכיים שלו. מה זה? למה הוא הולך עם חבית של בירה? וואו, זה בן אדם שאוהב ממש ממש. הוא אוהב בירות. מי זה ברד קאסלדר מספר 2 שהוא מנסה להרים שקרים כאלה? Good God, y'all! What is it good for? Absolutely! Let's get... יפה. What is it good for? Absolutely! הוא שגע אותי, אז אנחנו נעבור לקליפ הבא. ראיתם את הצ'יקן לגז האלה? מה זה? כאילו הוא עובד במפעל של מילוב. הרגליים האלה, הרגלי תרנגולות. אנשים, יש שם אנשים בלי מוח פשוט, באמת. זה עזוב לראות את זה, שיש בחברה שלנו אנשים כאלה. יפה, הוא עושה בטן, אוקיי. באמת, הזיה, הזיה. למה הוא שם את זה על הראש? מה עושה? מה זה? זה עובד לכם בקטע חדש של קרוסליק. זה עובד לכם על כל השורים, שורי הליבה, חזה, הידיים. וואו, הוא ממש צמוד אליו. Okay, you tell me this isn't fucked up. Is this a fucking workout? Is that the new shit? Is that the new hot mess? שעושה לחיצות חזה ומקפיץ אותם על הבטן, כמו שראיתם לפני מלא זמן, אז זה אותו אחד. וואו. ממש פאוור ליפטר לתפארת אמריקה. מדהים. איך אנשים מעלים את זה ליוטיוב, כאילו לאינטרנט? איך הם חושבים שזה תוכן טוב לעלות לאינטרנט, שאנשים יצפו ויגידו את זה כבר? לא, אין את זה. למה הוא עומד ככה מקדימה? בטח הם... חברים ממש ממש טובים, נוכל לבוא לבוא לבוא. מה אתה ממשיך לראות? לא הבאתי, לראות את הצמה שיש לו לראש, או לראות את הפרקטור שלך? לא ידוע מה הוא עושה,
אבל פה אני אסיים את הסרטון, חברים יקרים. אני יודע שזה מעצבן הבחור הזה. Absolutely nothing. אבל בסדר, אין מה לעשות. זה סרטונים הישנים של OFitness מ-2017, שאנחנו עושים כזה מחזרה, מאחורה לקדימה, ככה לעכשווי. אז מקווה שתסבלו את הסרטונים שלי, מקווה שיהיה לכם אחלה של חג, תאכלו כמו שצריך, תהנו ותגיעו למטרות שלכם.